זה הזמן להודות לכל מי שהשתתף בשלב הראשון והמכריע של קמפיין הגיוס למען ברית עולם, ולברך את כולנו, כי היינו כולנו שותפים בפעולות שהן חשובות, אני חושב, לעם ישראל ולעולם כולו. אז תחזקנה ידינו, כל הכבוד לכולנו. ובכן, כיוון שפרשת שלח לך, שאנחנו נקרא שבת, עוסקת בעניינה של ארץ ישראל, והיא עוסקת גם בקדושת השבת. זה מאוד מעניין. שני הדברים מוזכרים באותה הפרשה, קדושת המקום, קדושת הזמן. לכאורה, המקום וזמן הם שני דברים שונים. אומר הרמב״ם, מי שדעתו עמוקה מבין שיש פה קשר עמוק בין ארץ ישראל לבין הזמנים, ואי אפשר להפריד זה מזה, מה שבאמת הפיזיקה החדשה רואה באמת כאחדות, המקום והזמן שייכים לאותו עניין, למסה. ולכן כשמדברים על ארץ ישראל, בכל המקורות הקדומים מדברים גם על השבת. כשמדברים על השבת, מדברים על ארץ ישראל. אז חשבתי ללמוד בהקשר הזה מה שאומר רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, על היחס בין קדושת השבת לקדושת ארץ ישראל. אומר כאן במאמר שני, האינך רואה, בפסקה י"ח, אמר חבר, האינך רואה כי הארץ אף היא נתחייבה בשמירת שבתות. כמו שנאמר, שבת הארץ ושבתה הארץ שבת לשם, ולכן לא הותר לנו למכור כל נחלה בארץ הזאת לצמיתות, כי כה אמר האלוה כי לי הארץ. כלומר, יש יחס בין קדושת המקום לקדושת הזמן. ודע כי מועדי השם ושבתות השם תלויים אך ורק בנחלת השם. מה זאת אומרת שבתות השם תלויים בנחלת השם? צריך לקבוע מתי זה שבת. מתי שבת? שבת זה בארץ. למשל, בחוץ לארץ, אנשים שנמצאים מערבה מאיתנו, או מזרחה מאיתנו. במידה מסוימת ניתן לומר שהם מחללים שבת, כיוון שהם מקבלים שבת ומוציאים את השבת, לא בהתאם לשעון של ארץ ישראל. וגם כבר כתב רבי משה קורדוברו הרמק, שכל הכוונות של המקובלים הם לפי השעון של ארץ ישראל. מה שגרם לקושיה על זה בספר רב פעלים של מרן הבן איש חי, בספר רב פעלים, אז הוא אומר, אז איך אנחנו בבגדד עושים את כל הכוונות, הרי זה לא לפי המקום. אז יש לו דיון שם בנושא הזה, לא ניכנס אליו, אבל בעצם מה שהוא אומר כאן, יש קשר בין שבת לבין הגיאוגרפיה. על זה בא קושיה, אמר הכוזרי. האם אין ארץ סין, המקום אשר על פיו נקבעת תחילת כל יום, בהיותה ראשית המזרח לכל החלק המיושב של העולם? אבל נבין את הקושיה. אתה אומר, שבת תלויה בארץ ישראל. אבל לפני שנכנסה השבת בארץ ישראל, היא נכנסה לפניכן בעיראק. ולפני שהיא נכנסה בעיראק, היא נכנסה כבר בהודו. ולפני הודו, היא נכנסה כבר בסין. אז מאיפה מתחילה השבת? היא מתחילה בסין. אז מה אתה אומר שזה תלוי בארץ ישראל? מתחיל בסין. מה עם מזרחה מסין? בתוך האוקיינוס השקט, יפן וכו'. בימי רבי יהודה לוי לא הכירו. כן, וזה מה שאומר כאן, בהיותה ראשית המזרח לכל החלק המיושב של העולם. מה? כן, זה נכון, אבל בסופו של דבר, ברור שבאיזשהו מקום צריך לעצור. כן, כלומר, יש צריכה להיות התחלה למזרח וסוף למערב. מדוע? משום שברגע שהתורה אמרה שיש בכלל דבר כזה ימי שבוע, ראשון, שני, שלישי, יבחו לשבת, אז יש הכרח שאנחנו נקבע גבולות שעד כאן מזרח ועד כאן מערב. אי אפשר אחרת. נכון, אז יוצא, אם אמר שנתחיל מארץ ישראל, אז נאמר ככה, באיזה יום נמצאים אלה שנמצאים מזרחה מאיתנו כמה שעות לפני כן. כלומר, אתה יכול להחליט שמה שנקרא קו התאריך הבינלאומי עובר בירושלים. אבל אם זה יהיה ככה, יוצא שיושבי, למשל, עיראק, לא יקבלו את השבת עד שבוע הבא. כן? כלומר, זאת הבעיה. והרי אנחנו כן אומרים שנכנסה השבת כבר לפני כן שם. זאת השאלה ששואל מלך כוזר. כן. אבל, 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 אבל,
פשח, ארץ ישראל ושבת. אז איך אנחנו צריכים להתייחס לכלל יהדות, במיוחד מזרח אירופה, אבל גם כן מרוקו וכו' וכו', שלא נתנו סדר עדיפות לארץ ישראל, רק לתפילה ולימוד? לא מבין. אתה שואל, וכי היהודים לא נתנו עדיפות לארץ ישראל בכל תפילותיהם ובכל לימודם ובכל מועדיהם? הרי על מה התפללו היהודים כל יום במשך כל... לא עשו כי לא יכלו. אם אתה תקוע במקום אחר, אז אתה לא יכול. אמר החבר, האם לא מסיני ניתנה מצוות השבת? ולפני זה מאלוש, מקום שם ירד המן בראשונה. כלומר, הוא אומר דבר חשוב, שקודם כל השבת ההיסטורית, הראשונה בהיסטוריה, הייתה בסיני. כן? מה? בסיני, במדבר סיני. זאת הפעם הראשונה, באלוש, כן? איפה שירד המן. כלומר, הפעם, ההתחלה ההיסטורית של שמירת שבת הייתה בסיני. זאת אומרת, זה נכון שמבחינה, הייתי אומר, אסטרונומית תאורה, כבר הייתה שבת לפני כן במזרח. אבל לא היה מי שישמור אותה. זאת אומרת, הרגע שבו ניתנה מצוות השבת, היה בזמן שישראל היו במדבר. מה עם האבות וישראל במצרים? נכון. כי אין השבת נכנסת בכל מקום, כי אם בשעת שקיעת החמה, החל בסיני, ואחר כך באיחור מדריג והולך עד קצה המערב. כלומר, יושבי יוון, איטליה, צרפת, ספרד, אמריקה, הם מקבלים את השבת אחרים. כן? כלומר, אנחנו כבר הכנסנו שבת, הם עוד לא הכניסו. כן? כי אם בשקת יחל בסיני, ואחר כך באיחור מדריג הולך עד קצה המערב. ומשם עד מתחת לארץ. איפה זה תחת הארץ? לא. מה פתאום? לא, אמריקה. אמריקה. זה נקרא תחת הארץ. כן? כי ביחס אלינו, כן? אם קשורים תחת הארץ, אין לקבל הצפון ודרום. אלא ביחס לארץ ישראל. אז אם... מה? כן, משהו... כן, הצד השני. אז זאת אומרת שארצות הברית זה הצד ההפוך. כן, יש בזוהר, הזוהר מדבר על איך כדור הארץ מסתובב, אז הוא אומר שלא כל מקום זה יום ולא כל מקום זה לילה, אלא יש מקום בעולם שכשאצלנו יום שם לילה וכשאצלנו לילה שם יום. זה אומר הרבה דברים על אמריקה. שכשאנחנו רואים יום, הם רואים חושך. טוב. טוב. מה? מה השאלה? מה? טוב, בסדר. עד קצה המערב, ומשם עד מתחת לארץ. ומשם, אחרי שהשבת נכנסה באמריקה, ומשם עד לסין. כלומר, זה עובר את כל האוקיינוס השקט, את ניו זילנד, את אוסטרליה, הפיליפינים, כל מה שאתם רוצים, בסוף השבת מגיעה עד סין, שהיא קצה המזרח לארץ הנושבת. הרי שהשבת חלה בסין 18 שעות אחרי חולה בארץ ישראל. כי ארץ ישראל היא כאמצע לארץ הנושבת, ושעת הערב שמש בארץ ישראל היא שעת חצות לילה בסין. וחצות היום בארץ ישראל היא שעת בוא השמש בסין. עכשיו, מה הוא אומר כאן? הוא בעצם אומר לנו דבר מאוד מעניין, איך העולם מחולק למזרח ומערב. סין, החוף המזרחי של סין, נמצא 90 מעלות מארץ ישראל. כלומר, זה רבע הכדור. כלומר, מארץ ישראל עד האוקיינוס השקט, יש לנו רבע כדור הארץ. הרבע הזה, רבי יהודה הלוי קורא לו מזרח. ואיפה המערב? שלושת הרבעים, מארץ ישראל עד החוף של סין, זה נקרא מערב. יוצא שהעולם מחולק לא לפי חצי מזרח, חצי מערב, אלא רבע מזרח, שלושת רבעי מערב. עכשיו צריך להבין מה זה אומר הדבר הזה. כי העולם, מה זה מערב? זה מלשון להעריב. כלומר, השמש הולכת ומתקדמת. אז בעצם המערב זה משהו דינמי. זה הולך ו... שוקע, הולך ושוקע, הולך ושוקע, עד שזה מגיע למקום שאי אפשר יותר, זה סין שכבר היא מזרח. כן? זאת אומרת שקו התאריך הבינלאומי, שהיום לפי החלטות בינלאומיות עובר בין אלסקה
לבין סיביר, ומגיע מהכותב הצפוני עד הכותב הדרומי, דרך יפיג'י, כן? אז הקו הזה, לפי רבי יהודה הלוי, נמצא הרבה יותר קרוב לארץ ישראל, מהצד המזרחי, הוא נמצא 90 מעלות מאיתנו, כן? בעוד שאם הולכים לפי המקובל היום, זה 112-113 מעלות מירושלים. כן? אז זאת אומרת שההסתכלות הגיאוגרפית של רבי יהודה הלוי היא מאוד מעניינת. עכשיו, אם... לפי אותו זמן, מה? לפי המדע... כן, אבל לפי לא, לא רק לפי המדע, זה אומר שהרי נשאלת השאלה, אנשים הרי, לפני שידעו בכלל שהארץ כדורית, הם הסתובבו עם השבת, כן? כלומר, מישהו התחיל לשמור שבת. התחיל לשמור שבת, מתי? בשקיעה. בשקיעה. עכשיו הוא נסע מזרחה, מתי שומר שבת? בשקיעה. נסע מערבה, מתי שומר שבת? בשקיעה. אז אי אפשר להגיד שיום אחד הגיעו לאיזשהו מקום, אמרו, עכשיו זה כבר לא שבת, אנחנו עוברים ליום אחר, ליום ראשון או ליום שישי. זה לא שייך. אז לכן, בעצם הוא אומר דבר מאוד הגיוני, שהשבת הלכה והתפשטה, מזרחה ומערבה. עכשיו, אם לא היה אוקיינוס השקט, היינו בבעיה של הגדרה. אבל הקדוש ברוך הוא סידר את עולמו באופן יפה, שיש בין אסיה לבין אמריקה, יש אוקיינוס. כל השאלה שנשארת זה, מה יעשו יושבי האוקיינוס? מתי הם מקבלים שבת? למשל, היום ביפיג'י, שזה בדיוק על הגבול, אז מקובל, הרבנים ששואלים אותם על הדברים האלה, אומרים שבפיג'י צריך לעשות יומיים שבת. מספק. יומיים שבת. ושלא לדבר על יום כיפור. יומיים יום הכיפורים. זה בכלל בעיה. לכן האמת היא שאין קהילה יהודית בפיג'י. אין קהילה, אני חושב שאפילו שבית חב"ד אין. כן. כי באמת זה בעיה. קשה מאוד לקיים חיים יהודיים שם. אבל הדבר הזה גרם למחלוקת גדולה במלחמת העולם השנייה. כאשר ישיבת מיר ברחה לסין. עכשיו, היה שלב, לפני שהם הגיעו לסין, הם הגיעו ליפן קודם. ביפן, יפן זה כבר באוקיינוס, כלומר זה לא המשך של היבשת. ואז הייתה להם שאלה, מה עושים? האם אנחנו כבר עברנו את הגבול או לא עברנו את הגבול? אז היו אנשים בישיבה שהיו עושים יומיים שבת. אבל כשהגיע הזמן של יום הכיפורים, הייתה בעיה. ואז הם שלחו מברק. מברק באמצע מלחמת העולם השנייה. שלחו מברק לרבני ארץ ישראל, שיפסקו להם. כל הרבנים אמרו להם, אתם במזרח. תמשיכו כאילו שאתם במזרח עדיין, עושים רק יום אחד יום הכיפורים. אבל החזוניש התנגד. החזוניש שלח להם מברק בחזרה, הוא אמר להם, אל תעשו מה שאמרו לכם הרבנים. אלא תעשו את יום הכיפורים בתת בתשרי, ותאכלו בעשירי. ככה זה היה, כן? כלומר, הוא חלק על זה. אחר כך הישיבה עברה לשנחאי, אז זה כבר משהו אחר. אבל היה שלב כזה. עד היום הזה, המחלוקת לא הוכרעה עד הסוף. למעשה היום לא הולכים לפי החזון איש, כמעט כולם, אלא באמת פחות או יותר, כמעט. וזה הקו התאריך הבינלאומי לקו המקובל היום, פחות או יותר. כן, וזה מסיבה פשוטה. אז יום אחד בעצם. כן, רק יום אחד. עכשיו, למה הסיבה לכך? זה לא בדיוק אותו הדבר. קו התאריך הבינלאומי עובר מהכותב הצפוני לכותב הדרומי, והוא עובר בדיוק באמצע בין קצה החוף של סיביר לקצה החוף של אלסקה. אבל ההלכה מזיזה את זה עד החוף של סיביר. זאת אומרת, זה חצי מעלה הפרש. עכשיו, שלא לדבר על זה, שגם לפי המוסכם בוועידות הבינלאומיות, הקו הוא לא לגמרי ישר. הוא עושה קצת סיבובים מסביב לאיים. ההלכה לא מכירה בזה, היא חותכת. כן. אני זוכר שבעצם אחד מהשיקולים של הסיבובים של הקו, זה שהוא כך שלא יהיו אנשים שגרים. זה מתחבר. כן, כן, ברור, ברור. ככה שיהיה לנו... כן, משני צידי השולחן, אחד עושה קידוש, השני עושה הבדלה. בדיוק. קצת לא נעים. כן. טוב, יש הרבה שאלות. מה עושים, למשל, עם ספירת העומר? אדם התחיל לספור את העומר באוסטרליה, נסע לקליפורניה. איך הוא סופר עכשיו? כן? או ספירת ימי טהרה לאישה, ועוד כל מיני שאלות כאלה. כן. אז מה שאומר כאן רבי יהודה הלוי, זה שארץ ישראל היא כמו אמצע לארץ הנושבת, אבל יוצא שיש שלושה רבעים מערב ורבע מזרח.
עכשיו, אם זה נכון מה שהוא אומר, לכאורה יוצא שכל החלק המזרחי של העולם בעצם מקבל את השבת שבוע אחר כך. כלומר, אם אנחנו מתחילים את השבת, אם נלך עד הסוף, מה שהוא אומר, אי אפשר ללכת עד הסוף, אבל אם היינו הולכים עד הסוף, היינו אומרים ככה, שבת נכנסה לראשונה בארץ ישראל. מה יש לפני כן? שום דבר. ממזרח, שום דבר. שבת, השבת הראשונה ההיסטורית, נמשכה סך הכל 18 שעות לפי זה. כלומר, בכל מקום 24 שעות, אבל היא הקיפה שלושת רבעי הכדור, ויש רבע שבו לא הייתה שבת. מתי נכנסה שבת שם? שבוע מאוחר יותר. אז אם היינו הולכים עם זה עד הסוף, היינו צריכים לקבוע שממזרח לארץ ישראל יקראו את הפרשה של שבוע שעבר. ורק אחרי שבוע יקראו את הפרשה שלנו. אבל זה לא ככה במציאות. במציאות קוראים את אותה פרשה בכל העולם. כן. אבל עכשיו, מזה אני רוצה ללמוד משהו מבחינה רוחנית, מה זה אומר. המערב, הרי אנחנו אומרים שהתרבות האנושית מתחלקת לשני סוגי תרבויות, מזרח ומערב. מה שבמערב, האינטואיציה הבסיסית של כל מה שנמצא במערב זה הקדמה, העולם מתקדם. האינטואיציה הבסיסית של כל מה שבמזרח זה הקביעות. האידיאל הסיני זה ששום דבר לא ישתנה. הנצחיות היא בקבע. בעוד שבמערב יש הרעיון שהעולם צריך כל הזמן להתקדם. מה עם עם ישראל אגב? מה הוא חושב? גם וגם, בסדר? אנחנו באמצע. כל מיני סיבות, לא ניכנס לזה עכשיו. עכשיו, לפי זה, מובן מדוע, לפי מה שהוא מסביר כאן על השבת, זה מובן. השבת נכנסה שם באיחור. זאת אומרת, זה איזה מין מרחב, ממזרח, מארץ ישראל, מזרחה, זה מקום שלא שותף להתקדמות ההיסטורית, לקדמה ההיסטורית. וזה, הקדמה נמצאת במערב, ואז לפי זה מובן מה שקורה כאן. תנועת השמש בעצם. כן, תנועת השמש. אנחנו רואים תופעה סוציולוגית, שכל הערים הגדולות בעולם שמתפתחות, הן מתפתחות לכיוון מערב. כן, זה מעניין. זה משהו אינטואיטיבי, אף אחד לא החליט על זה. אבל הערים מתפתחות לכיוון מערב. וזה בגלל הנטייה, אתם רואים שהשמש הולכת לשם. אז מתקדמים לכיוון הזה, חוץ מאשר בשני מקומות, בלוס אנג'לס ובתל אביב. שאי אפשר להתקדם מערבה. כן, בסדר, אבל זה כדי שאנשים יחייכו. זה לכן, כן. כן, אבל זה כאילו לשם הולכים, כן? יש בגמרא, במסכת סנהדרין, שאלה ששאל אנטונינוס את רבי. מדוע השמש עולה במזרח ושוקעת במערב? אמר לו, ואם זה היה הפוך, גם אז היית שואל. אז הוא אומר, לא, אני שואל אחרת. אני שואל, למה היא שוקעת במערב ולא חוזרת אחורה? כן, הרי השמש עולה במזרח, מהירה עד הצהריים. חושב שהיא תחזור. למה היא שוקעת במערב? ואז הוא ענה, משום פועלים, ומשום עוברי דרכים. מה זה הפועלים ועוברי דרכים? הפועלים צריכים לדעת מה שעה. אם השמש תחזור אחורה, אתה לא תדע האם אתה בשעה 11 או בשעה 1. כי השמש תהיה באותה נקודה. מה שאין כן, אם השמש פונה מערבה, יש הבדל בין 11 ל-1. לכן, משום פועלים ומשום עוברי דרכים, השמש שוקעת במערב. מה זה אומר? מה עושים הפועלים ומה עושים עוברי דרכים? הם משנים את העולם. כן? כלומר, העולם מתקדם, יש פועלים, ויש עוברי דרכים, צריך לעבור ממקום למקום. אז מי מסמן את זה? השמש שנעה מערבה. כן? זה העניין. אגב, לפי זה גם מובנת עוד שיטה במסכת גיטין. במסכת גיטין, יש שאלה איפה נמצא הגבול המערבי של ארץ ישראל. דווקא את שמה, יש מחלוקת. חכמים אומרים שעושים חוט. מהקצה הצפוני של ארץ ישראל, כפלוריה, זה נקרא, או טורי אמנון, עד נחל מצרים. עכשיו, אצלנו אנחנו רואים שהחוף הארץ ישראלי הוא בצורת קשת, אז זה אפשרי, כן, למתוח חוט, ואז יש לך חוט ישר, כל מה שבתוך החוט הוא ארץ ישראל, מה שמחוץ לחוט, חוץ לארץ. זה נקרא מים טריטוריאליים. ככה הגמרא אומר במסכת גיטין, זה דעת תנא קמא, וכך נפסק להלכה. אבל רבי יהודה אומר משהו אחר. רבי יהודה אומר
כל מה שממערב עד האוקיינוס, זה ארץ ישראל. כן, כלומר, שני קווים מקבילים, אתה מגיע עד האוקיינוס האטלנטי, זה ארץ ישראל. חלק מצפון אפריקה, דרום ספרד, סיציליה, וזה אפשר לעשות סיום. עכשיו, מה ההיגיון שבשיטה? הוא אומר שנאמר, והיה לכם גבול ים, הים הגדול הוא גבול. אז משמע שיש עוד גבול אחרי הים הגדול, כלומר מצרי גיברלטר, שם זה הגבול של ארץ ישראל. עכשיו, אין הלכה כך. אגב, רבי אשתורי הפרחי, בעל כפתור הפרח, אומר שהשיטה הזאת נותנת קצת נחמה לבני ישראל היושבים בארצות ההן, שיש בחינת ארץ ישראל שם. כפתור הפרח, תלמיד הראש, רבי אשתורי הפרחי. כן, זה הוא כותב. מה? כן. טוב, השאלה, דווקא עם מרוקו שם זה הולך בעיקר על צפון מרוקו. בסדר, זה הרגשה טובה. בסדר. עכשיו, כן, עכשיו, מה אני רוצה לומר? מה ההיגיון שבשיטה הזאת? כלומר, אמנם היא לא נפסקה להלכה, אבל מה זה אומר? זה אומר שהמערב זה דבר שלא מפסיק. כלומר, אתה ממשיך. עם המערב אתה ממשיך. בסדר? מה שאין כן, המזרח, שהוא לא, הוא לא, לא בתנועה. זה כל העניין. אז זה בעצם היסוד הגיאוגרפי לתרבויות. אז כאן אנחנו רואים את המרכזיות של ארץ ישראל, אפילו בדברים שנוגעים לכל כדור הארץ. כאן, טוב, אני בוודאי לא אקרא לכם את כל זה, כי זה דורש כמה חישובים מתמטיים מסובכים, אבל אני רוצה לקרוא לכם מה שהוא אומר בסוף הסימן הזה. ראה כמה השתדלו האבות לגור בה, בעודנה בידי עובדי עבודה זרה. כן, אתה יכול להגיד, טוב, למה זה טוב ארץ ישראל? כי בארץ ישראל יש תורה, בארץ ישראל יש מקומות הקדושים, קברי אבות וכל דברים כאלה. אבל הוא אומר, לא, רואים שהאבות השתדלו לגור בארץ ישראל, למרות שהייתה מלאה בעובדי עבודה זרה. אם כן, יש מעלה לארץ מצד עצמה. כמה השתוקקו אליה ברחקה ממנה, עד שדאגו להעלת עצמותם אליה, כמו שמצאנו אצל יעקב ויוסף. וזכור כמה התחנן משה לראותה, ומה קשתה בעיניו הגזרה, בהימנע הדבר ממנו, ומה גדול היה בעיניו החסד, כאשר ניתן לו אחר כך לראותה מראש הפסגה. מה כזה שחום אתה רוצה לראות? יאללה, עלה ראש הפסגה, וראה. כן? זה היה החסד הגדול. התבונן כמה השתדלו, אז בעצם זה אומר קושיה גדולה על מי שאומר, ארץ ישראל, עלייה, נראה, יש תנאים. כן. פעם מישהו אמר לרב אשכנזי בחוץ לארץ, אמר, אנחנו ודאי מוכנים לעלות לארץ ישראל, אבל יש לנו תנאים. אמר הרב, אם כאשר אתה צריך לחזור לאמא שלך, אתה מציב תנאים, אז אולי אתה לא הבן של אמא שלך. טוב. התבונן, מה? הוא רמז שמה לגלגולים, מה אתה אומר? שהאדם הראשון היה הראשון שעשה שבת, כן, אני דילגתי על זה, אבל זה נכון, כלומר, עם ישראל כעם התחיל באלוש, והאדם הראשון הגיע לארץ ישראל כשהוא יצא מגן עדן בכניסת השבת, גם כן. כן, מזה מתחיל, הוא אומר גם וגם, כן, שניהם. כן, התבונן כמה השתדלו בני אומות אחרות. פרס, הודו, יוון ועוד, כי יקריבו בקורבנות בשמם והתפללו באדם בבית הגדול ההוא. וכמה ממון פיזרו על המקום ההוא, אם כי היו בני דתות אחרות, כי הדת האמיתית לא קיבלה אותם. וראה כמה מכבדים הם את הארץ גם היום, אם כי פסקה השכינה מהיראות בה. שכן כל הכיתות הדתיות עולות לרגל אליה עוד היום וחומדות אותה. חומדות אותה זה אנחנו רואים היטב. ורק אנחנו נמנעים מזה, מחמת הגלות והשעבוד שאנו נתונים בהם. אשר לדברים שאמרו חכמינו בשבח ארץ ישראל, ארוכים הם מאוד. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ, סימן צדקו, יגיד תורה וידיר. אמן.